אני מצלם סרטון, אני הולך לערוך את זה, נראה איך זה יצא. זה צ'ק, בוא נראה את הצ'ק. זה יותר צ'ק, מה שנקרא טכני. נראה עוד מה נסגר. אני רואה אם רואים בכלל, רואים אותי וזה. סבבה, סבבה. עכשיו בוא נפעיל את המכונה. המכונה שלנו עובדת. איי, יש לנו? יש לנו. איי, אחת. אורייט. סוג של. 1, 2, 3, and. אתה תשב רק אם יתפסו אותך כל הפושעים, קרימינלס אנד דאנס. אף אחד אינו יודע איך זה להיות שחקן שיוצא בכל לילה לשחק את השפן. כמו באמריקה, חצרות שם בלי גדר, נעבור את התקף הזעם, אחר כך הכל שוב יסתדר. אל תבכי לי אמא, ואחותי שבורת כנף, איך החיים הופכים אותך לפצוע או נרדף. העיקר להתקדם בתוך הג'ונגל הסבוך, לחתוך עם המצ'טה את הפחד והלכלוך. אל תבכה הלילה, אבא אותך יציל, והירח האוסטרלי נראה פחות מבהיל. לא סומך עלייך, לא סומך על אף אחד, רק את עצמי ידעתי, האחד המיוחד. ואל תבכי לי אמא, ואחותי שבורת כנף, איך החיים הופכים אותך לפצוע או נרדף. הכלב והרוח נושמים אותו דבר, שניהם בהיסטריה, שניהם כאחד. רק רציתי לנגן את מה שיש לי בלב, לא לקחתי בחשבון שזה יהיה כל כך כואב. אתה תשב רכים, יתפסו אותך כל הפרושים והקרימינלס אנד דאנס. אף אחד אינו יודע איך זה להיות שחקן שיוצא בכל לילה לשחק את השפן.